לא אני כועס, אלא יש בי כעס. לא אני עצוב, אלא יש בי עצב. כן? אני כועס, זאת אומרת שמי אני? אני הכעס. אבל אם אני אומר, יש בי כעס, אני זה אני. על האני הזה יש כעס, אבל זה לא אני, ואז אני יכול, כמו כל דבר, פשוט לשחרר ולהעיף אותו ממני. אתה אחראי מה לעשות עכשיו עם הרוח, אתה בעל הבית. זה שנכנס לך מישהו עכשיו הביתה, אז אם נכנס לך כל מיני פושעים וגנבים הביתה, אבל אתה לא תוציא אותם החוצה, זה האחריות שלך. נכנס לך גנב הביתה, צא החוצה, זה הבית שלי. יש פה עכשיו בעל הבית. ואם נכנס עכשיו רוח כעס, כמו שאתה אומר, זה לא אני, האחריות שלי עכשיו זה להראות שיש פה בן אדם, להסתכל ולראות מי נכנס, להכניס אור הביתה, להכניס אור הביתה, ולראות מי נמצא פה. עכשיו אם נמצא פה הכעס הזה, אני אומר, תודה רבה, הבית שלי, עכשיו אני מבקש ממך, צא החוצה, כן? וזה, זה וזה בעצם, ופה אחריות. פה אני לוקח את האחריות על החיים שלי, זה לא אומר שאני לא, ועצם האחריות, וזה אחריות אמיתית, לא להתעלם ממה שקיים. לראות את מה שקיים, להציף אותו, לקבל אותו, לתת לו מקום, ואז לשחרר אותו לזה.